ובוקר טוב לכולם. תאר לעצמי שרובכם כבר נפגשנו ומכירים אותי. אה, אני כמה מילים בכל אופן, ככה אספר בכל אופן על עצמי, ואחר כך גם כמובן קצת אספר על הרעיון הזה של מה זה אפשור, וכמובן כמובן על הספר שאחרי מאוד מרגש אותי, אחרי אה, יותר מ-20 שנה, סוף סוף הספר הזה יוצא לאור, ובתוכו יש חוכמה שצברתי במהלך ה-20 שנה, גם בהתנסויות שלי, וגם כמובן הרבה מאוד ידע שצברתי מהרבה מאוד מקורות, שמשלבים גם מדע וגם הרבה מאוד דברים שקשורים לפילוסופיות מגוונות. אז אני רוצה לספר לכם, השאלה המרכזית היא בעצם, מה הכוונה שאומרים לאפשר או אפשור? ואני חייב להגיד שכשחיפשתי דרך לבטא את הדרך שבה אני בעצם עובד עם אנשים, גם בהנחיה של קבוצה וגם במפגשים אחד אל אחד, השאלה המרכזית ששאלתי, מה זה הדבר הזה שאני עושה? כי למשל הרעיון של טיפול, כשאני משתמש בביטוי טיפול, או אפילו אם אני משתמש בביטוי מורה, אז יש איזה מין מערכת יחסים שהיא לא שוויונית, שבה בעצם יש את המטפל ויש את המטופל, והמטפל מטפל במטופל, זאת אומרת שיש פה איזה מערכת יחסים שהיא בדרך כלל חד-כיוונית, וחיפשתי משהו שיאזן את זה, שייצור מצב שבו אין הבדל, כי בסך הכל כל תהליך שאנחנו עושים, אנחנו רוצים שהוא באמת יהיה מאוזן, זה בעצם תהליך שיש אינטראקציה דו-כיוונית, כך לפחות אני האמנתי, והיום אני יכול להגיד שזה עובד בצורה מדהימה ויוצאת מן הכלל, כי ברגע שאני מביא את עצמי לתוך המפגש באותה מידה, אז אני יוצר סוג אחר לגמרי של תקשורת. אז מה זה הכוונה שאני אומר לאפשר? לאפשר, אם אנחנו רוצים להגיד את זה בפשטות הכי גדולה, זה, אתם יודעים, בחינוך שאנחנו מקבלים, בתרבות שלנו, לאורך שנים רבות מאוד, אומרים לנו כל הזמן, יש מין ביטויים כאלה שחוזרים על עצמם עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, זה משהו בסגנון של מלמדים אותנו שכדי להתמודד עם משהו צריך להילחם, להילחם בכאב, להילחם בזקנה, להילחם בשינויים, ובעצם גישת האפשור בעצם מזמינה מקום חדש לגמרי, אם אתם רוצים אפשר לקרוא לזה מהפכה, אבל לא חייבים. וכמו שתשימו לב, אני לא משתמש בביטוי שיטה, אלא גישה. גישה אומרת בעצם איזושהי דרך חיים, דרך שמזמינה אותנו לחיות לפיה. וגם דרך אגב הספר שאני מדבר עליו שכתבתי, מזמין אותנו למסע שהוא לא נגמר. זה לא כמו שאנחנו יוצאים לאיזה קורס, חודשיים, 3 שנה ובזה זה נגמר. פה מדובר על מסע שלא נגמר, שבעצם מזמין אותנו להעמיק יותר ויותר ויותר, ולאפשר לעצמנו פשוט להיות נוכחים עם כל מה שיש. אז אפשר מתוך המשפט הזה להבין למה אני מתכוון שאני אומר אפשור, ואני אתן לכם דוגמה אולי משלי, או אולי 2 דוגמאות. דוגמה אחת, סיפור שמלווה אותי פחות או יותר מהרגע שנולדתי. אני נולדתי בתחושה, היום, זאת אומרת, אחרי הרבה מאוד שנים אני גם הבנתי שזה לא רק התחושה, שבעצם אני לא רצוי. נולדתי להורים כשנולדתי הם לא היו פנויים בשבילי, וזה היה מין סוג של חוויה שמלווה אותי ממש כל חיי, בעצם מין חוויה כזאת שאני דחוי, ואחד השיעורים הכי בסיסיים, אני קורא לזה שיעור שורש בגישת האפשור, זה מלווה אותי כל החיים, הרעיון הזה של
מה אני עושה עם הנושא הזה של חוויית התחייה. ואני יכול להגיד לכם, כמו הרבה אנשים שכבר מכירים כל מיני אתגרים בחיים, חוויית תחייה היא חוויה מאוד מאתגרת. ואני יכול להגיד שלאורך תקופה די ארוכה בחיי, עשיתי הכל כדי לא להיפגש בחוויית התחייה. הדוגמה הכי פשוטה זה אם היה נדמה לי שזה בת זוג רוצה להיפרד ממני, הייתי נפרד ממנה לפני כן כדי לא להתמודד בכלל עם המקום הזה שאני אחווה שמישהו לא רוצה אותי. ואני יכול להגיד לכם שזה ליווה אותי בכל תחומי חיי, בעבודה, כמובן בזוגיות, בכל מקום. ואתן לכם דוגמה מה הטרנספורמציה, כי הספר סודות האפשור מדבר הרבה מאוד על מה שאני קורא טרנספורמציה אפשורית, או אם אתם רוצים אלכימיה, אלכימיה זה גם טרנספורמציה אפשורית, שמה זה אומר? זה לקחת את הדבר הזה, מה זה אלכימיה? אלכימיה מדברת על המתכת הכי זולה או הכי מזוהמת, ולהפוך אותה לזהב. ואני מדבר על אותו רעיון, איך אנחנו לוקחים את הדבר הזה שהוא שולט בחיינו, כמו הדוגמה שנתתי עכשיו בנושא התחייה, ואנחנו עושים לו איזה סוג של התמרה, בניגוד לרצון, כי רובנו כל הזמן, שאנחנו נתקלים באיזה חולשה שלנו, מה אנחנו עושים בדרך כלל? אנחנו רוצים לסלק את זה, אנחנו רוצים להעלים את זה, אנחנו רוצים שזה לא יהיה. וגישת האפשור שאני מביא, בעצם מדברת בדיוק ההפך. לא לסלק את זה, וגם לא להאחז בזה, לא להפוך את זה כמו קרדום לחפור בו, אלא פשוט לאפשר לזה להיות במלואו. ופה יש איזה סוד מאוד מאוד גדול, שאנחנו תכף נעשה תרגיל שוב, הוא תרגיל רק ממש של טעימה, כי אנחנו לא יכולים במפגש כל כך קצר להביא את זה, אבל זה ייתן לכם מושג, וכמובן בסוף אני אשלח לכם, תקבלו פה גם QR וטלפון שלי, שמי שירצה לרכוש את הספר, ממש ברכישה מוקדמת, כי מספר העותקים הוא מאוד מאוד מוגבל, אז אתם מוזמנים להיכנס לקישור וכבר להזמין את הספר. מה שאני רוצה להגיד זה שאם אנחנו ניקח את הדוגמה עוד פעם של הדחייה, אז איך עושים מזה טרנספורמציה? איך הופכים את זה למשהו? כי האוטומט באמת נורא רוצה להעלים את זה. רוצה שזה לא יהיה, אבל זה נוכח בכל מקום בחיי. והרעיון של האפשור מדבר על משהו מאוד מאוד פשוט. להיות נוכח ולהזמין לעצמנו בצורה, מה שנקרא מדורגת, כן, לא בבת אחת, סיטואציות שיפגישו אותנו עם הדחייה, ויאפשרו לנו לזהות מה קורה בתוכנו, ברמה של התחושות, ברמה של הרגשות, ברמה של המחשבות, בזמן שאנחנו חווים דחייה. לפי התפיסה שאומרת שברגע שאנחנו מפסיקים להעלים את זה או להילחם בזה, קורה משהו מקסים, כי ברגע שאני מפסיק להילחם בזה, זה נושר, וכמובן יש לזה, לא תמיד זה נושר מיד, אבל זה בטח מאבד את העוצמה שלו, וככל שאנחנו מתרגלים יותר ויותר, זה מאפשר לנו להרחיב יותר ויותר את הגבולות שלנו. אתן לכם עוד דוגמה, היינו עכשיו זוגתי ואני, לכבוד יום ההולדת שלי, היה לי ב-19 במאי יום הולדת, טסנו לאומבריה, לאיטליה, לחופשה, ואנחנו מקפידים שבחופשות שלנו, חוץ מהטיול וההנאה והאוכל וכו' וכו' והנופים, גם לקחת איזשהו שיעור במודעות, שאני קורא לזה שיעור באפשור, איך אני לוקח ומנצל או משתמש במסע הספציפי הזה, כדי להתמודד עם איזשהו משהו שמעסיק אותי, ובאמת יוצר לי איזה סוג של חסימה. והנה, ראינו שהדבר שהכי אותי הטריד, זה המפגש עם אי הוודאות. ואנחנו יודעים שעכשיו בימינו, אם יש משהו ששולט בחיינו בעוצמה, באמת מאוד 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 גדולה, זה אי הוודאות. ואז אמרתי לזוגתי, עדינה קוראים לה, אמרתי לה, אני לוקח את שיעור אי הוודאות. אז מה זה שיעור אי הוודאות? זה דבר ראשון, להכניס לפוקוס שלי, להכניס לתוך כל רגע בתוך ההתנהלות שלי, את תשומת הלב, איך המפגש שלי עם אי ודאות.
כן? ומה שזה אומר זה שכתבתי יומן לאורך כל המסע הזה של 10 ימים, וזיהיתי, א' זה נורא יפה, כי ברגע שאתה מוכן להזמין לעצמך שיעור, השיעור בא בעוצמה מאוד גדולה. ואני יכול לתת לכם רק דוגמה אחת קטנה, הזמנו מקום שמאוד מאוד רצינו להיות בו, אממה, עד הרגע האחרון לא ידענו אם טראמפ יסדר אותנו ולא נוכל לטוס כי יהיה פה מלחמה, ומאחר והבית מלון לא הסכים לוותר לנו על תשלום מוקדם, נאלצנו פשוט לבטל את זה, יומיים לפני שטסנו. ואז אמרתי לעדינה, תשמעי, מבחינתי, אי ודאות, וזה פעם ראשונה בחיים שלי שאני עושה, אני בן 72, פשוט לא מזמינים כלום, נגיע, אם נטוס לאיטליה, נגיע, נסתדר. ובשבילי זה היה שיעור ענק בלהסכים להיפגש עם אי הוודאות. ובתוך התהליך הזה פגשתי את התחושות ואת הרגשות ואת כל הדברים שהפעילו אותי. ומה שיפה שברגע שאתה מתבונן בזה, ואתה לא נותן לזה להשתלט עליך, אלא אתה רק מתבונן בזה, אז אתה מגלה שאתה דבר ראשון העוצמה שלהם קטנה, ודבר שני זה לא עוצר אותך. ואני יכול להגיד לכם שהטיול הזה היה קסם, כי אחד הגילויים שגיליתי שאי ודאות אין לה רק צד אחד, נכון? זאת אומרת, כמו שיכול לקרות משהו שאנחנו מכנים אותו רע או איך שאתם רוצים, כן? אפשר גם שיקרו מלא הפתעות טובות. וזה מה שקרה, ופתאום גיליתי שהאי ודאות שאנחנו כל הזמן כל כך חוששים בה ממנה ורוצים להיות כל הזמן בשליטה, שאנחנו מוכנים להרפות מהשליטה, אז גם קורים דברים מגניבים ומדהימים שלא היינו יכולים לתכנן אותם בכלל. אז זו עוד דוגמה. אז אם אנחנו לוקחים למשל את הרעיון הזה, עוד דוגמה אחת שמלווה אותי כל חיי, למשל, כל הנושא, אני דיסלקט מאוד מאוד כבד. עכשיו אני אומר, הרבה אנשים אומרים, היית בטח בילדותך, לא, זה מלווה אותי עד הרגע הזה. אני קם בבוקר, דיסלקציה היא חלק מהחיים שלי. ואחד הדברים שאני יכול להגיד לכם היום בשמחה מאוד גדולה, ובספר זה מתואר בפירוט רב, זה שהפכתי, זאת אומרת, התמרתי את הדיסלקציה שלי בעצם ליכולת מופלאה לפיתוח של תשומת לב, שגם הפך אותי למאפשר כל כך טוב ולמנחה שעושה את זה במשך שנים. בעצם מאחר והדרך היחידה להתמודד עם זה, זה בעצם לפתח תשומת לב מאוד גדולה, בעצם פיתחתי תשומת לב ענקית, וזה בעצם לקחת את הדיסלקציה ולהתמיר אותה לאיכות מדהימה. עכשיו, מה שאני רוצה להזמין אתכם ברגע זה, אני מקווה שהבנתם את הרעיון, כמובן שיש לו מלא גיוונים, והספר יש בו 300, כמעט 400 דפים, עמודים, וכמובן אתם יכולים, אחד הדברים המדהימים בספר, שאני נורא גאה בזה שעשיתי את זה, שזה הופך להיות יומן אישי. בסוף כל פרק יש דפים ריקים, שהבן אדם יכול לכתוב את התובנות שלו, תוך כדי קריאה. וזה ממש הופך להיות כלי עבודה לכל החיים. גם קראתי לזה, לא סתם, קראתי לזה סודות האפשור, הדרך שהצילה את חיי, מדריך שימושי ומעשי לחיים שלמים. זאת אומרת, זה משהו שיכול ללוות אתכם כל החיים. האתגרים האלה לא נגמרים. אז אני רוצה להזמין אתכם שנייה אחת, לעצום את העיניים, ולחשוב על איזה משהו שבאמת אמיתי, שמעסיק אתכם, שאין לכם פתרון, שאתם לא יודעים באמת, שהוא משהו שאתם מרגישים שתוקע אתכם, איזה משהו שמלווה אתכם. לכל אחד יש איזשהו, כמו שאני קורא לזה, שיעור שורש. נגיד דאגנות, שאנחנו מכנים אותה דאגנות יתר, רגישות מאוד מאוד גדולה, שהרבה פעמים אנחנו מרגישים שהיינו שמחים אם היא לא הייתה, וכו' וכו'. יש אין סוף, כל אחד יש לו את המקומות האלה שלו. ובגישת האפשור אנחנו לא רואים את זה כפגם, להפך, אנחנו רואים את זה כהזדמנות, כמקום שדרכו אנחנו נגלה את העוצמה שלנו. אז אני מזמין אתכם רגע לעצום את העיניים, ולחשוב על
איזשהו דבר כזה שמעסיק אתכם באמת. נאו, לא איזה משהו עתיק שפתרתם, אלא באמת משהו שאתם נתקלים בו שוב ושוב, שמקשה על החיים שלכם, שגורם לכם סבל. אז בואו ניתן לזה דקה בשקט. אתם מוזמנים כמובן לכתוב את זה לעצמכם באיזה תמצית קטנה. איזה דאגה קבועה, איזושהי שיח קשה שיש לכם עם איזה נושא פיזי או בריאותי, או איזה רצון מאוד עמוק לשלוט במשהו שבאמת אין לכם שליטה עליו, כמו למשל היינו רוצים מאוד שהילדים שלנו, הנכדים שלנו, יעשו ככה וככה, וזה לא מצליח לנו, וכל הזמן זה מטריד אותנו. תן לזה עוד חצי דקה. תרשמו לכם איזה משהו כזה שהוא מאוד ברור, שבאמת מטריד אתכם ומעסיק אתכם ממש. תכף אנחנו נראה מה אפשר לעשות איתו, ועכשיו אני רוצה לדבר איתכם על מה הרעיון העמוק של דרך האפשור. הרבה פעמים אנחנו הולכים, וזה לא רע חס וחלילה, לכל מיני תרגולים, אפילו מה שאתם עושים עכשיו. נפגשים פעם בשבוע עם יוגה, או אולי איזה מדיטציה, או אולי איזה קורס כזה ואחר, ואחר כך ממשיכים בחיים. הגישה של האפשור מדברת על הרעיון המאוד עמוק שאומר, אני הופך את גישת האפשור לדרך חיים, שבה החיים שלי הופכים להיות עם עומק ומשמעות מאוד גדולים, כי אין יותר מצב שבו אני מסתכל החוצה וקורא משהו, והאוטומט שלי שהרבה פעמים קורה, אני מאשים את הסביבה, אני מאשים את המצב, אני מוצא את כל העולם ואשתו כדי להגיד שאני בסדר, רק הם לא בסדר. לא. גישת האפשור מכוונת אותנו פנימה, ואומרת, מה אני יכול ללמוד מהסיטואציה הזאת? איך אני יכול להרחיב את השמחה, את הרוגע, את השלווה שלי, לא בזה שאני בורח מדברים שלא נעימים לי, או מאשים את כל העולם ואשתו, אלא שאני מתבונן פנימה, ומוכן להפוך את הדבר הזה לשיעור של צמיחה וגדילה, או כמו שאמרתי מקודם, אלכימיה או טרנספורמציה. וכשמגלים את זה, זה מדהים, מפני שמה שזה עושה, זה ממש מרחיב אמיתית, זה מרחיב את הגבולות שלנו, את היכולת שלנו בעצם להתרחב בתוך העולם. ופה אני אחזור רגע לסיפור של הסיפור עם אומבריה, עם איטליה ועם אי הוודאות. אני יכול להגיד לכם שזיהיתי שבערך באמצע הטיול, אחרי שתרגלתי את אי הוודאות, הדבר הכי מדהים שקרה, שזה משהו פרקטי לחלוטין, שמתי לב ששרירי אי הוודאות שלי התחזקו. זאת אומרת שמיום ליום היה לי הרבה יותר קל לקבל סיטואציות בלתי ידועות מראש. והרשיתי לעצמי גם הרבה יותר להעז. אז הנה דוגמה איך דבר כזה הופך להיות פרקטי, והוא לא חייב להיות משהו שנמשך שנים, אלא רק בעצם לכוון תשומת לב. אז עכשיו אני רוצה להזמין אתכם חזרה
לחלק האחרון של המפגש הזה שלנו. בסוף אני גם אשלח לכם, אם תרצו, QR וטלפון שלי, או תשלחו לי וואטסאפ ואני אשלח לכם קישור לרכישת הספר, או אתם יכולים ישר לצלם את ה-QR או להתחבר אליו, ותקבלו ישר את דף הרכישה. אני רוצה להזמין אתכם, ואני יכול להבטיח לכם שהספר הזה ייקח אתכם למסע מרתק, גם של הסיפור האישי שלי, שהוא בלי ספק מעורר הזדהות, אבל לא פחות מזה, למלא כלים. יש שם בסוף כל פרק מלא תרגולים שאפשר לעשות, וכמו שאמרתי, גם לכתוב את היומן האישי שלכם. אז אני רוצה להזמין אתכם עכשיו לחזור לאותו דבר שמטריד אתכם, ואני אלמד אתכם איזה דרך מאוד אפקטיבית, כי הרבה פעמים אני אומר, אוקיי, בסדר, יש בי דאגנות, אבל מה אני עושה עם זה? אז השלב הראשון של הרעיון של האפשור, זה לאפשר לכל מה שנוכח עכשיו, סביב הנושא נגיד של דאגנות, בעצם בתוכי, ברמה הכי בסיסית, בתחושות שלי, כמובן גם אם עולה רגש, שבעיניי רגש זה איזה סוג של מקבץ של תחושות, וגם המחשבות. אז נשים דגש כרגע, כי זה הכי קל לנו לתפוס את זה, בתחושות שלנו. ואני מזמין אתכם רגע שוב להרהר בדבר הזה שמעסיק אתכם, לשים לב איפה זה נמצא בגוף שלכם, ואיזה תחושות יש שם בגוף. מועקה, אי נוחות, קיבוץ, חום, קור, דברים הכי פשוטים, לא מסובך. אז קחו רגע דקה, תתבוננו פנימה, ואני מזמין אתכם לרשום לעצמכם את זה, כי זה כבר שיעור שאתם יכולים לקחת אותו גם אחרי המפגש. במילים פשוטות, לא להתעלם, אלא לתת, לאפשר לכל מה שעולה להיות. להיות זה אומר לא לגרש אותו, לא לרצות שהוא ילך, גם לא לרצות שהוא יישאר. כמו שאמא מחבקת את התינוק שלה כשהוא בוכה, גם כשהוא צוחק. אז ניתן לזה דקה, אתם מוזמנים לעצום עיניים, להתבונן איפה זה פוגש אותי בגוף, ולהיות כנים עם עצמכם. מה יש שם? דרך אגב, שיעורים יסודיים, מה שאמרתי, שיעורי שורש, זה יכול להיות מכאובים שמלווים אתכם כל החיים, ממש ככה, כל החיים. אתן לכם סתם דוגמה אחת מאוד אופיינית, או לפחות שתיים. אחת, אנשים שסובלים מכאבי גב הרבה מאוד שנים, זה הרבה מאוד פעמים, או ברוב המקרים קשור, לאיזושהי חוויה של פחד מהישרדות, פחד לא להצליח להתמודד עם החיים, גם במובן הכי פיזי וגם במובן הרגשי. כאבים למשל באזור של העורף והשכמות, קשור הרבה פעמים לביקורת, או פנימית או חיצונית, וקושי מאוד גדול לקבל את הסיטואציות שהמציאות מזמינה לנו. למשל, שתי דוגמאות שהן מאוד פופולריות. כאב בטן כרוני יכול גם לדבר על, למשל, קושי גדול לעכל מצבים. אז אתם מוזמנים לרשום לעצמכם את הדברים, ואני רוצה להזמין אתכם, אחרי שזיהיתם מה שזיהיתם, אני רוצה להזמין אתכם לעוד דקה אחת, שבו אתם נושמים למקום ששם אתם מרגישים את חוסר הנוחות הכי גדול, נגיד הרגשנו את זה בגב התחתון, אז אנחנו מדמיינים שהמקום הזה בגב, שוב זה רק דוגמה, בגב התחתון, כמו ממש יש לי שם כמו נחיריים, ואני נושם אל תוך המקום הזה, ופשוט מסכים להיות נוכח, לאפשר לעצמי להיות נוכח כמה שאפשר, בתוך האי נוחות הזאת, בלי לרצות לגרש אותה, ובלי לרצות להחזיק אותה, פשוט להיות איתה.
הדימוי הזה של לחבק תינוק בוכה זו הדוגמה הכי קלה להבנה. אז ניתן לזה דקה, פשוט תהיו עם זה. עיניים עצומות, גוף שקט, מתמקדים במקום הזה ששם הרגשנו את אי הנוחות, ותוך כדי נשימה מדמיינים שבשאיפה ונשיפה אנחנו פשוט מחבקים את המקום. זה נכון לגבי כל דבר, גם לגבי כאבי ראש. ובכל שאיפה ונשיפה תסכימו גם לאפשר לגוף שלכם וגם לנשימה וגם למחשבה יותר ויותר להרפות, לוותר על המאבק, לוותר על המלחמות, פשוט להרשות לעצמכם, פשוט להיות נוכחים, רפואיים אל מול הדבר הזה באשר הוא. ואני מזמין אתכם עכשיו, תוך כדי זה שאתם ממשיכים לנשום אל המקום ובעצם להרפות, להרפות את הגוף, להרפות את הנשימה, להרפות את המחשבה. יכול להגיד לכם שהגילוי הזה מלווה אותי שנים רבות, יותר משלושה או ארבעה עשורים, שפעם הייתי סובל מכאבי גב שהיו משתקים אותי, שהייתי צריך לזחול לשירותים, והיום באמצעות הכלי הפשוט הזה, גם כשכואב לי, אף פעם אני לא מגיע למצב שזה משתק אותי. אני מצליח תוך כדי זה שאני מרפא, בעצם לאפשר לזה להיות, אבל גם לא להתעצם. ובעצם העניין שהכל כמו שהוא בא, ככה הוא חולף, גם בדרך כלל העוצמה שלו יורדת, וברוב המקרים גם נעלמת. אז עוד רגע אנחנו נפתח את המיקרופונים ותוכלו לשתף, לשאול שאלות, ואם אתם יכולים לראות, אז שמתי על המסך גם את הכריכה של הספר, וגם יש לכם QR, שאם אתם תצמידו עכשיו את הנייד שלכם, ותצלמו או שתיכנסו לסורק QR שלכם, תוכלו ישר לעבור לדף לרכישת הספר, או אם אתם רוצים תשלחו לי וואטסאפ ואני אשלח לכם קישור לרכישה. אני לא אובייקטיבי, אבל אני מאוד ממליץ לכם על לקרוא את הספר. הוא בעיניי מחולל שינוי דרמטי בכל הגישה שלנו לחיים. ובאופן טבעי מעצים שמחה ומאוד מצמצם את הסבל בחיינו. סבל נגרם בדרך כלל מהמאבק שלנו. כן, אז הנה אני אפתח שנייה אחת אפתח את פשוט יעל, תצלמי את השקופית שעכשיו פרסמתי, הנה אני עוד פעם אעשה אותה, דרך הפלאפון שלך, ואת יכולה בקלי קלות פשוט
יש לך כאן QR ויש לך גם את הטלפון שלי, תשלחי לי טלפון, וואטסאפ, אני אשלח לך קישור. אז בואו נפתח את הדבר ראשון שנוכל גם לשוחח. בואו נראה איפה אני מוצא את זה. אתם מוזמנים, אתם יכולים לפתוח מיקרופונים. אהלן, מצליחים? מה נשמע? דליה. כן, מזל טוב. איזה כיף. תודה, נשמה. הנה, אני כבר סרקתי, יופי. המחיר הוא כולל משלוח? לא הבנתי. תיכנסי, הכל יש שם בפנים. זה כולל, אני בפנים, רק אני לא הבנתי אם להוסיף כסף למשלוח. תיכנסי לזה בפנים, תראי שיש לך שתי אופציות למשלוח. אה, או רשום או ממש עד הבית, אז תבחרי. בסדר. תודה, תודה רבה. שיהיה מזל טוב, ותודה על המדיטציה הבוקר, התחברתי מאוד. כן, אז מי רוצה לשתף, לשאול? מה? דממה? מה, עד כדי כך, הכל ברור? אפשר גם לשתף בחוויה, לא חייבים לשאול שאלה. אילנה, תדברי איתי, וגם רבקה תדברי איתי. כן, כן. בסדר. אני נכנסתי רק עכשיו, וזה מעניין מאוד, אבל לא יודעת, פספסתי. הנה, אני אפשר מדברת לראות? איתך. כן, רבקה. אני מדברת, פשוט הייתי עסוקה בלסרוק את הדבר הזה, את הדבר. אני לא טובה בדברים האלה, אבל אני בסדר. זה נורא פשוט. את אני נכנסת רואה, לסרק. כן, זה הנה, נורא הנה. פשוט. אבל אני סורקת ומיד נכנסת, הנה, בסדר. אני כבר בפנים. נכון? כן, האמת היא שחיכיתי לזה הרבה זמן, כי כל פעם הייתי בודקת אם שלחת או לא, אבל הנה, אני רואה שסוף סוף הנה, זה זה, קורה. זה יצא. כן, אבל רציתי להגיד לך שחשבתי עלייך לפני כמה ימים, ושאת חייבת להצטרף לקבוצה, את חייבת. אה, אני אצטרף, זה לוקח לי קצת זמן. היום אני באזכרה של אח שלי שנהרג לפני 44 שנים בלבנון, ואני חיה בסדר, בתוך סרט. אז דברי איתי. כן, אני אדבר איתך, אני צריכה קצת את החופש ואני אחזור. זה ברור יאללה, לי שאנחנו לא נפרדו דרכנו. זה באהבה. ברור. שיהיה בהצלחה. באהבה גדולה. אני, יאללה, חבר'ה, שאלות, שאלות. איך הייתה להרגיש פה... חופשייה? איך להרגיש איך חופשייה מה? לדבר? איך אני יכולה להרגיש חופשייה להגיד את מה שאני רוצה לבן שלי או לבת שלי, ולא להתחשב בכל מילה, והאם אפשר להתקשר בטלפון או לכתוב בוואטסאפ? אני רוצה להתקשר, אז אני לא יכולה להפריע, ואני כל הזמן עוצרת את עצמי בלהגיד דברים מאוד חשובים אפילו, כי אולי אני מה, מפריעה לצד השני, אולי זה לא הזמן. מה השם שלך? אילנה, אילנה. אולי, אילנה, כן, כן, אילנה, תקשיבי. מה שאת אומרת הוא בדיוק דוגמה מצוינת כן, לזה שאת עוסקת בלנסות לשנות את המציאות בחוץ. כדי שיקרה משהו חדש, את צריכה בעצם לאפשר לעצמך לשנות את המציאות הפנימית שלך. כי מה שאת אה, אומרת נשמע כמו מהמשפחה באמת של הדחייה, של החשש מהדחייה, של החשש מזה שיחסו עלייך, שלא יאהבו אותך וכדומה. העבודה היא עבודה פנימית. כשאת מרחיבה את היכולת, זו דוגמה מצוינת מה שאת אומרת, שאת מרחיבה את היכולת הפנימית שלך, שאת יוצאת למסע פנימי ואת אומרת, אני מבינה את השורש של זה ואני עושה עם זה עבודה, אז מה הבעיה? ברגע שאני מרגיש חופשי, כן? אני לא צריך לעשות יותר חשבון. וכשאני לא עושה יותר חשבון, אני לא יכול להיות אחראי על המצב רוח של אנשים אחרים.
לא יכול, לא, אין סיכוי. ברגע שאני פותר את הבעיה הזאת של החשש לפגוע, או בעיקר להיפגע, משם זה מתחיל, אז אני פשוט אומר את הדברים, לא כולם חייבים להסכים איתי. גם כמובן שיש דרך. הדרך להגיד זה לדבר את עצמי, לא להאשים. כי אם אני אגיד לך, אילנה, למה את לא מדברת איתי? אז אני מאשים אותך. אבל אם אני אגיד לך למשל, אילנה, אני נורא מתגעגע אלייך, בוא נדבר, נכון? ראית את ההבדל? כן, גדול, גדול ענק. אז זה בדיוק העניין. עכשיו, זה רק יכול לקרות שאני עושה עבודה פנימית, ואני מפסיק לראות את העולם מסביב, זה מתאים לכולנו חבר'ה, השאלה של אילנה, כמו כאילו האויב שלי, את יודעת, אנחנו מספקים לעצמנו מלא אויבים מסביב, כל מיני אויבים, אויבים במרכאות, לא חייב להיות, את יודעת, אויבים, את מבינה למה אני מתכוון, וברגע, אם אני שם אויב בחוץ, אז אני קורבן שלו, אם אני מתחיל להבין שזה בתוכי, ואני בא ואני אומר את מה שיש לי להגיד, בדרך שמדברת את עצמי, לא את האחר, כי כל פעם שאני אבוא ממקום שתוקף את האחר, זה חוק. נכון, יש את שלושת האפים. מה הם שלושת האפים? fight, flight or freeze. זה מה שיעשה הצד השני. או הוא ילחם בך, או יקפא, זאת אומרת יעלם, נכון? או יעלם. זהו. אז אם את רוצה להשיג משהו חדש, קודם את צריכה לבוא ולעשות את התיקון בתוכך, לעשות שם את ההתמרה בתוכך, להיות שלמה עם זה שמי שאת זה בסדר גמור, זה מי שאת, נקודה. ומצד שני גם להבין שאת לא יכולה לשנות את העולם, שזה הבנה חשובה מאוד. נכון. זה קשה ליישם את זה. אפשר שאלה? בטח, בטח. בטח. קודם כל היה מאוד מעניין, רק שחלק מהזמן הקליטה שלי לא הייתה טובה, אז רציתי רק לחדד בבקשה. מה שמך? חיה. רק רציתי להגיד שיש הקלטה, גם אצל אלון צדוק וגם אני אשלח הקלטה, אז אני תוכלי אשמח. לשמוע את זה מההתחלה. גם אילנה תוכלי גם כן אם תרצי, כן. כן, נשמח מאוד. רק רציתי לחדד, ברגע יש איזה נניח מתח בגוף, אני בודקת איפה הוא נמצא, אני מחכה, מנסה לראות מה הוא אומר לי כאילו, וזה לא, לא, פותר... לא, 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 לא. זה מתחיל הפוך, אבל זה גם לא משנה. אם הצלחת לזהות, בסוף אנחנו בדרך כלל מזהים את הטריגר, את יודעת, כי זה דברים שחוזרים על עצמם, אבל גם אם לא זיהית את הטריגר, גם אם לא זיהית למה, אוקיי? את לא חייבת להיות עסוקה בלמה, רצוי אפילו שלא, אלא רק, זה כמו תינוק, התינוק לא מדבר איתך, הוא לא יודע להגיד לך מה מפריע לו. את נוכחת עם התחושות, אם תהיי מספיק קשובה, את תשימי לב שמיד גם המחשבה מייצרת לך, בעצם אומרת לך מה מפריע לך. היא לא תגיד לך את זה אולי, את יודעת, בצורה של ניתוח מדויק, אבל היא יכולה להוציא איזה משפט, כמו למשל, כמה נפגעתי, אוקיי? וכמה נפגעתי אומר הכל, נכון? ואז את נוכחת עם המשפט הזה, נוכחת איתו, את לא מנסה להעלים אותו, להגיד לא, תפסיקי להיפגע כבר, כשאת אומרת תפסיקי להיפגע, את לא עשית כלום, עשית ההפך. אוקיי. פשוט להיות נוכחת עם העובדה שעכשיו יש לך חוויה של פגיעה, נקודה, לא מנסה לגרש את זה ולא מנסה להאחז בזה, פשוט נותנת לזה להיות. זה מין חוק של טבע, שברגע שנותנים לדבר להיות הוא פשוט נשמט ככה, כפשוטו. הבנתי. ומה זה אומר ריאות? בעיה בריאות? להכיל את החיים. אוקיי. תודה רבה. ומי ששאל לגבי הראש, אז אם מישהו סובל בהרבה כאבי ראש, זה בדרך כלל קשור לחוויה של בלבול, שיש הרבה מאוד החלטות שצריך לקבל ולא יודעים, נגיד, לעשות סדרי עדיפויות. ואז יש איזה מין חוויה שהראש שלנו מפוצץ, אנחנו גם אומרים את זה.
ואז דבר ראשון לראות את זה ולהסכים להיות נוכחים עם החוויה של הבלבול הזה. והרבה פעמים, היום בבוקר זה מה שהיה לי, היה לי חוויה של בלבול. אז יכולתי להתבונן ולראות את הבלבול, לראות שהוא יוצר אצלי כמו איזה מין תחושה של ערפול כזה בראש, וברגע שהסכמתי להתבונן ולראות את זה, יכולתי די מהר, טוב, אני גם מתורגל, יכולתי די מהר להרפות מזה, ולבחור מה הדבר שאני הולך לעשות עכשיו. וכמובן שזה משחרר את הסערה הזו במוח. שמח שאתם איתי, אוהב אתכם. תודה הנה יש רבה. לכם פה שקופית, אהבה גדולה, כל טוב. אליך. ביי ביי. ביי ביי.